הייתי בת 15, ולא הייתי מוכנה לשיחת טלפון הזאת. שלום לכם, איזה כיף שהצטרפתם לעוד סרטון בערוץ שלי. והיום פרק בסדרה, פרסום בגיל צעיר. והפעם אני אתייחס לשאלות שאתם כתבתם ממש כאן למטה. כן, כן, אני קוראת, וככה אספתי את השאלות שהכי מעניינות אתכם, ואני אנסה לתת לכם טיפים מהניסיון שלי. אז אנחנו מתחילים. צאו לדרך! אז הרבה מכם שאלו לאיזה סוכן כדאי לי ללכת, מה הסוכנות הכי טובה בארץ. אני רוצה להגיד לכם שהדבר הכי הכי חשוב, קודם כל, זה לפתח את הכישרון שלכם. במה שמעניין אתכם, אם אתם אוהבים לשיר, אתם אוהבים לרקוד, תשקיעו בכישרון שלכם, תחפשו חוג טוב, תחפשו מורה טוב, תחפשו קורס טוב, אל תחפשו סוכנים, אנשים יבטיחו לכם הבטחות ובסוף לא יקרה מזה כלום. קודם כל, לראות שאתם אוהבים את זה. אני, כל הילדות שלי הייתי במתנס, הייתי בכל מסגרת אפשרית, בכל חוג אפשרי. אז הרבה פעמים שהורים פונים אליי ושואלים אותי לאן כדאי לרשום את הילד שלי, אני אומרת, אל תרשמו לשום מקום, תתחילו מקטן, להתחיל בכישרון שלכם, מה אתם אוהבים לעשות? ולפתח אותו. הרבה מכם שאלו על כמה זה קשה. אני רוצה להגיד שאחת התכונות הכי חשובות, גם במקצוע הזה ובכל מקצוע, זו התמדה ואמונה עצמית. אז אני רוצה לספר לכם על מרי לו. הייתי בת 21, והייתה שמועה שתיאטרון הבימה, התיאטרון הלאומי, הולך לעלות מחזמר בפעם הראשונה, על פי שיריו של צביקה פיק. אני התעלפתי, מחזמר, זה משלב את כל הדברים שאני הכי אהבתי לעשות, לרקוד, לשיר, לשחק, להיות על במה. כל הילדות שלי הייתי במתנס, בכל הלהקות נוער, ואמרתי, אין, זה חלום, זה משלב את הכל ביחד. אבל אני בת 21, אני מהטלוויזיה, אני מערוץ הילדים, אני לא שחקנית תיאטרון, איך יתנו לי? והחלטתי שאני עושה הכל כדי שזה יקרה. הלכתי למורים למשחק, הלכתי למורה לפיתוח קול, תקעתי אצלה בבית, אי אפשר היה להוציא אותי משם. השקעתי המון, היו הרבה אודישנים, זה לא היה פשוט, אני לא אשכח את זה, אני זוכרת את כל השחקניות. כולם הגיעו לאודישן הזה, אבל בפנים ידעתי שאני יכולה לעשות את זה, ושזה הולך להיות שלי. הלכתי לסוכן שלי ואמרתי לו, תקשיב, אני מרי לו, אני חייבת לעשות את זה, אני אעשה הכל. ובסוף זה באמת הצליח, שלא תחשבו שלא קיבלתי גם לא בדרך, והיו הרבה אודישנים שעשיתי, גם בתיאטרון וגם בטלוויזיה. אבל המקום הזה שאתה מוכן להשקיע ולעשות הכל בשביל להשתפר, זה משהו שהוא must. תמיד צריך לפתח את הכלי שלנו וללמוד עוד, ואין לזה סוף. וככל שאתם תשקיעו יותר בכישרון שלכם, אז ברגע שתהיה הזדמנות, אתם תהיו מוכנים. זאת אומרת, הדבר הכי לא טוב לעשות זה לשבת בבית ולהגיד, אוקיי, טוב, כשיהיה אודישן, אני אלך, אני אעשה שיעור משחק. צריך להכין את הכלי שלך, וכדי שיהיה את האודישן, אתה תהיה הכי טוב שיש. הרבה מכם שאלו, איך לומדים להתראיין? אם מישהו הכין אותי לראיונות, אז זהו. שלא. אחת הנקודות הכי כואבות במהלך הילדות שלי ובתחילת הקריירה זה היה ראיונות. המפגש הזה עם התקשורת, הרגשתי שאני באה והנה, עכשיו הולכים לראות בי ולצלוב אותי ומה אני אמורה לעשות עם זה. ממש, היו שנים שככל שהיו עוד ראיונות ועוד ראיונות, החרדה הייתה הולכת וגדלה. היום בכלל כבר יש טוקבקים, אז כבר זה לא רק עיתונאי, זה חשוף לכולם. זאת אחת הסיבות אגב שאני תמיד אומרת שהמקצוע הזה הוא לא לילדים, כי זה מאוד מאוד קשוח, ואני יכולה לשתף אתכם בתבילת האש הראשונה שלי עם התקשורת. הייתי בת 15, סדרה רמת אביב ג' עלתה לאוויר, עשיתי פרסומת של פלפל, והציעו לי להתראיין לכתבת שער, לא משנה באיזה עיתון. מאוד מאוד התרגשתי, וגם ההורים שלי, זאת אומרת, צמחו, רצינו לפרגן לסדרה שעלתה לאוויר, והגיעה עיתונאית הביתה, אני זוכרת שאבא שלי היה בבית, וככה ראיינה אותי במשך 3 שעות, והייתה מקסימה, ואני בן אדם מאוד מרצה, והיה לי מאוד חשוב שיהיה לנוח, והיה לנו מאוד נעים וטוב. אני זוכרת שאנחנו למטבח, והצעתי לה לאכול, והיינו בחדר שלי. באמת, 3 שעות שהיא שאלה אותי הכל. ואז, יום אחרי זה, אני זוכרת שהיא התקשרה אליי, והיא אמרה לי, הכל בסדר, יש לי הכל, אני רק צריכה עוד שאלה אחת קטנה. ולא הייתי מוכנה לשיחת טלפון הזאת, לא הייתי מוכנה לשאלה שהיא הולכת לשאול אותי. אמרתי לה, כן, בטח, מה, על מה עוד לא דיברנו? רק הייתה אצלי 3 שעות בבית ודיברנו לסוף. ואז היא אמרה לי, לא, רק עוד שאלה קטנה, את בתולה? ואני זוכרת שהרגשתי כמו חץ בלב, הרגשתי שזה לא בסדר, הרגשתי ששואלת אותי משהו שחודר לי ממש ממש לפרטיות, והיא לא אמורה לשאול אותי, אבל הייתי כל כך קטנה והייתי מרצה. אז אמרתי לה, כן, ברור. וזה נחרט לי בנשמה, השיחת טלפון הזו. כמובן שאחר כך הכותרת הייתה,
בתולה, בת ה-15, סמל הסקס, וזה היה הכתבה הכי נוראית של כל החיים שלי. לא שמתי שם גבול. הייתי צריכה להגיד לה, מה זאת השאלה הזאת? למה את שואלת אותי את זה? הייתי תמימה, והייתי ילדה, ורציתי להיות בסדר, ופחדתי שאני חייבת לענות לה על כל מה שהיא שואלת, כי היא העיתונאית. אז ברור שאני חייבת לענות על כל מה שישאלו אותי. והאמת שגם ההורים שלי לא ידעו שהשאלה הזאת תגיע בטלפון. היום אני רואה הרבה חבר צעירים שההורים נמצאים איתם בראיונות. ברור לי שהיא לא הייתה שואלת את זה ליד ההורים שלי, והיא לא סתם התקשרה אחר כך ושאלה אותי את זה בטלפון. וזה הנקודה שעד היום תמיד מרסקת אותי. שנים אחרי זה לא רציתי לשמוע עליה, זו עיתונאית כזו שאחר כך המשיכה, והיו לה כל מיני תוכניות טלוויזיה, ושנים עוד ביקשה ממני לבוא לתוכניות טלוויזיה שלה, ולא הבנתי איך היא מעיזה להזמין אותי לתוכנית טלוויזיה שלה. רציתי להגיד לה, מה את עושה? ילדה קטנה, בת 15, מה את שואלת אותה את זה? לא אמרתי לה את זה אף פעם עד היום, ואני מספר לכם את הסיפור הזה, כי בשבילי זה נקודה בזמן שכבר אני לא יכולה כמובן לעשות את הכלום, אבל מה שלמדתי ממנה זה שצריך לדעת לשים גבול, וצריך לדעת לשמור על עצמנו, ולא כל מה ששואלים אותנו אנחנו חייבים לענות, ולא כל מה שאומרים לנו לעשות, חייבים לעשות. ובגלל זה אני כל הזמן גם אומרת שזה לא מקצוע לילדים, כי היא הייתה מבוגרת, אני הייתי ילדה. היינו מצפים בעולם מתוקן שאישה מבוגרת לא תשאל ילדה, כי אני גם יכולה להיות הילדה שלה. היא לא עשתה את זה, כי היא דאגה לעצמה, כי היא דאגה לכותרת של העיתון. אז צריך להיות עם מבוגר אחראי, שיהיה לאתכם, שישמרו עליכם, או לא להתראיין. שאלתם אותי לגבי חוזים, איך לדעת, על מה לחתום, מה נכון, מה לא נכון. אז הטיפ הכי טוב שאני יכולה להגיד לכם, הניסיון שלי, זה שאם אתם מגיעים לפגישה, ובסוף הפגישה מציעים לכם לחתום על משהו, תגידו תודה רבה, אני רק לוקח את זה הביתה, אני אבדוק את זה, אני אעבור על זה עם ההורים, אני אעבור על זה עם מישהו מוסמך, ולבדוק היטב לפני שאתם חותמים. אנחנו לפעמים לא יודעים על מה אנחנו חותמים, ויש שם כזה כל מיני סעיפים והאותיות הקטנות, ולפעמים אנחנו פשוט לא יודעים. אז הכל בסדר, ולא לפחד שמאבדים הזדמנויות, כאילו לא לפחד, לא, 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 אם אני לא אחתום עכשיו, אז כבר לא ירצו אותי אחר כך, וזה חייב להיות עכשיו או לעולם לא. מה שצריך לקרות, קורה. ואם באמת רוצים אתכם, ואם זה צריך להיות, אז הם יחכו עוד יום. לא לפחד, לא להיבהל, לא להיכנע ללחץ אם מופעל עליכם, שלא צריך לחתום עכשיו, ולא משנה איזה מניפולציה שלא יעשו עליכם, לקחת את הזמן לדעת שהכל בסדר, לקחת את החוזה לאיש מקצוע, להתייעץ, לבדוק שהכל כשר וטוב שם, ורק אז לחתום. שאלתם אותי איך אני מתמודדת עם ביקורות. בזמנו היו שני עיתונים גדולים במדינה, ומה שכתבו עליך בעיתון, כל המדינה ראתה גם, וזה אם כתבו עליך משהו רע, זה לשים את השמיכה ולא לצאת החוצה. אני חוזרת שוב לנקודת הזמן של מרי לו, שבוע ראשון שהמחזמר ככה עולה, שיא ההתרגשות, תפקיד ראשי ראשון בתיאטרון הלאומי, אני בת 21, ערב אחרי ערב, ממש התחלה כזו, התחלה מתוקה, וחבר ממש טוב שלי שככה שמר עליי באותן שנים, חבר קרוב של המשפחה, אמר לי, יעלי, תקשיב, אני חייב להיפגש איתך. אמרת לו, מה קרה? אתה נשמע קצת לחוץ. אמר לי, לא, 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 אבל זה ממש חשוב שניפגש. שהוא אומר לי, זה ממש חשוב שניפגש, אני יודעת שמשהו קרה, אני קצת בלחץ. עד היום אני זוכרת בדיוק באיזה מסעדה ישבנו, איפה בדיוק, באיזה שולחן, ואני כבר במתח, אוקיי, מה הוא רוצה להגיד לי? ואז הוא אומר לי, אלי, אני פשוט רוצה להכין אותך, מחר הולכת לצאת ביקורת על מרי לו, ואני פשוט רוצה שתראי את זה, שתהיה מוכנה לפני, זה לא כל כך נעים, מה שכתוב שם. אני כבר לא נושמת, אני אוקיי, בסדר. הוא פותח את הדף, תיק זה תיק של הדף, וזה הביקורת הכי איומה בעולם. כמה קטילות, והיא לא זמרת, והיא לא שחקנית. ואיך לקחו אותה, זה היה כל כך נורא, שזה מסוג הדברים שאתה מדחיק, שאתה גם לא זוכר פרטים אחר כך, זה היה פשוט נורא, אני זוכרת, שהייתה לי קריסת מערכות בגוף, והרגשתי שעולמי חרב עליי. אמרתי, למה כל כך גרוע? כאילו, למה? מה עשיתי? כלום, אין מילה טובה להגיד, כלום כל כך גרוע? לא יכול להיות. ואז הוא אומר לי, זה לא באמת, זה, אני כתבתי את זה, אבל מחר, כשתהיה ביקורת, אז את כבר, מה שלא יכתבו עלייך, זה כבר יהיה הרבה פחות גרוע מזה. את מוכנה לצאת לדרך. לקח לי עוד רגע להבין, מה זאת אומרת? רגע, זה לא באמת? מה שנתת לי לקרוא עכשיו, את הזוועת עולם הזו, לא באמת כתבו עליי? אמר, לא, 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 שמה, אני רק רציתי להכין אותך, עיתונאי עם זעם קשוח, תהיי מוכנה. עכשיו כל מה שיכתבו עלייך כבר, זה יהיה רק מחמאות. אחר כך באמת, הביקורות היו פשוט וואו, הכל היה ממש טוב. היו גם באמת ביקורות טובות אגב, המחזמר מאוד הצליח והיו 400 הצגות, אבל אם אני אותו חבר שלכם, אז אני אומרת לכם, אל תתרגשו מביקורות, זה חולף, תמיד אומרים שזה למחרת עוטפים עם זה דגים, ותמיד העיתונים גם רוצים למכור כמה שיותר עיתונים, וכל אחד מחפש להיות כמה שיותר מתוחכם, ולהביא כותרת יותר מעניינת, זה לא אומר עליכם כלום, ואל תתרגשו ממה שכותבים עליכם, שימו.
ובתכלס, באמת הכי חשוב, שאתם תאהבו את עצמכם. אז בנימה אופטימית זו, אני מקווה שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם, תלחצו על כפתור הסאבסקרייב או לחצו על הפעמון. אתם מוזמנים להמשיך לשאול שאלות, כל מה שאתם רוצים לדעת ומעניין אתכם ממש כאן למטה. ואני מבטיחה לנסות לתת לכם את התשובות הכי טובות שיש לי. אז נתראה בסרטון הבא.